מדינת ישראל שומרת כבר כמעט עשור על השיא העולמי של מספר עורכי הדין לנפש. עורך דין אחד על 128 תושבים בארץ. מספר עורכי הדין בישראל שהוסמכו אי פעם חצה זה מכבר את ה-80,000. איך עורכי דין יכולים לבדל את עצמם אל מול עורכי דין אחרים? ומדוע זה כל כך חשוב ויעיל להם? בעניין הזה נגיד עכשיו שלום לחזי גרינפלד, יועץ אסטרטגי ופיתוח עסקי לעורכי דין, מנכ"ל שותף בחברת טופ דיגיטל. שלום. שלום, שלום, מה נשמע? טוב, אז תשמע, נתונים לא פשוטים, לא מעט עורכי דין במדינת ישראל. כן, אכן כן, אנחנו מדברים על כמות מאוד גדולה של עורכי דין בארץ, כאילו אמרת 1 ל-127 אזרחים, ביחס למדינות אחרות, סתם תקחי דוגמה גרמניה, אנחנו מדברים על 1 ל-500, לונדון 1 ל-600, הכמות בישראל הולכת וגדלת, מדי שנה גם מצטרפים בערך כ-3,000 עורכי דין לשוק הזה, אין ספק שמדובר בתחומים, אחד התחומים הכי רבועים מבחינת כמות עורכי הדין שיש כאן בארץ, ואין ספק שמה שאנחנו רואים כל הזמן אצלנו במשרד, שאנחנו בעצם מכוונים עורכי דין, נותנים להם שירותים שיווקיים ופיתוח עסקי, ומלווים אותם בכדי שידעו איך למתג ולזקק את השירות שלהם. אנחנו נחשפים ללא מעט סיפורים גם לא נעימים של עורכי דין לא מוצאים את ידם ורגלם, ללא פרנסה, עקב ריבוי המקצוע, ובתוצאה מכך, בעקבות גם כמות עורכי הדין, הרבה עורכי דין גם נאלצים לקחת לעצמם תיקים שהם לפעמים לא בקיאים בזה, כתוצאה מכך מי שניזוק מזה בסופו של דבר זה אנחנו הצרכנים, ולכן באמת המטרה שלנו זה לבוא ולעשות פה סדר, ולבוא לעורכי דין, לתת להם את התמיל הנכון בכדי שיוכלו להתמקצע ולהתפרנס ולהרוויח ביושר. איך אתה מסביר את האינפלציה כל כך גדולה במקצוע הזה בשנים האחרונות? תראי, אני חושב שהסיבה העיקרית זה בעצם, כמו שאמרתי, זה תחום שהוא מאוד נחשק. זאת אומרת, אנחנו... כולם רוצים להיות עורכי דין? כולם רוצים להיות עורכי דין. היה גם דיבורים בעבר, גם היו תקופת ההתמחות, העריכו את זה למשך שנתיים. נכון. נעשו לא מעט ניסיונות, כי באמת מבינים שיש כאן המון עורכי דין. ומבחני לשכה שהם לא תמיד פשוטים. המבחני לשכה הולכים ומקשים את זה, אבל בסופו של דבר יש כאן משהו שהוא גם מאוד תמוה, תמיד אני חושב על זה. אומרים דוגמה בעולם הרפואה שיש מחסור ברופאים, אני שואל שאלה מאוד פשוטה, הרי היום רופא שרוצה להתמחות בנאורולוגיה או באורתופדיה, יש לו הכשרה מיוחדת. כמובן. לעומת זאת, היום עורך דין בעצם יכול לקחת על עצמו את תחום הנדל"ן, יכול לבצע מחר חוזה מכר, הוא יכול במקביל גם לייצג מישהו בהליך מעצר, ויכול גם ללוות אותו בהליך של רשנות רפואית. אני חושב שהדבר הנכון גם לעשות זה לבוא ולעשות הכשרה מקצועית שלכל עורך דין יהיה לו את ההתמחות הספציפית שלו, ואני לא חושב שזה יכול לבוא להקשות על העורך דין, אלא בדיוק ההפך, זה יכול לייצר פרנסה לכולם, וברגע שיהיה התמקדות ויהיה בידול, ואני יודע שמחר אני צריך עורך דין לתחום מיסוי מקרקעין, או שאני צריך עורך דין מחר לנהיגה בשכרות בתעבורה, או לייצוג במכון רפואי, אני אלך לעורך דין שזה ההתמחות העיקרית שלו. כן, אז בואו נדבר על זה קצת. עורכי דין שרוצים לצאת לדרך עצמאית, איזה כלים אתם יכולים לתת לו? אז תראי, קודם כל, מה שמעניין שאנחנו, ברור שרוב העורכי דין שפונים אלינו זה עורכי דין שעושים את צעדיהם הראשונים לעצמאות, ובאמת רוצים לקבל הכוונה ולהבין, אוקיי, מאיפה מתחילים עכשיו? לא כל בן אדם, לא כל עורך דין מגיע מהורים שהיה להם משרד, ואז זה עובר בירושה, או לא כל עורך דין יש לו גם את היכולת לבוא ולהתחיל לייצר תיקים. אבל מה שכן אני יכול להגיד לכם, שבתקופה האחרונה יש מגמה של משרדי עורכי דין, פירמות, משרדים גדולים מאוד, שבעצם הבינו שאם הם לא יהיה להם איזשהו תמיל עסקי, או שלא יבינו שחלק מהמהות של המשרד שלהם זה מערך שיווקי ופיתוח עסקי, הם יכולים גם לאבד לא מעט תיקים. זאת אומרת, יש משרדים גדולים שפתאום הרגישו שיש ירידה מאוד חדה בקליטת התיקים, ולאו דווקא בעורכי דין הבינוניים או הקטנים. יש שם הרבה עורכי דין שרוצים עכשיו לעשות מיזוג או להתחבר עם עוד עורך דין, לתופעה מאוד שכיחה אצל עורכי דין שעושים לא מעט חיבורים, הם בעצם מחפשים לפעמים שותף למשרד שהוא לאו דווקא עורך דין, אלא מישהו שיהיה אחראי על הפיתוח העסקי. זאת אומרת שמבינים שהשיווק והנוכחות הדיגיטלית... הם חלק בלתי נפרד כמובן. אכן כן, חלק בלתי נפרד. ואכן, מה שאנחנו בעצם באים ועושים, אנחנו באים לאותם עורכי דין, ואנחנו אומרים להם דבר מאוד פשוט. קודם כל, תנסה באמת להבין, אל תיקח, אני כן חושב שעורך דין צריך להיות
עסק. הוא צריך להסתכל על זה כמודל עסקי, כי בסופו של דבר הוא צריך לייצר פרנסה, אבל דבר אחד מאוד חשוב, תמיד אני אומר לעורכי דין, זה שאתה מצליח, זה לא אומר שאתה מוצלח. מה זאת אומרת? זה שיכול להיות שיש לך תקדימים משמעותיים, וזה שיש לך כתבי טענות, וזה שיש לך לא מעט ייחודיות בתחום שלך, עדיין זה שאתה יודע את זה, ואני יודע את זה ב-2022, אוטוטו 23, זה כבר פסה. כי זאת אומרת, אם לא תפיצו את המידע הזה, הרי השוק הוא כל כך רווי, ברגע שאני מקבל היום המלצה על עורך דין מסוים, ולא משנה באיזה תחום, זה יכול להיות ליטיגציה מסחרית, זה יכול להיות זכנות, אני ארשום את השם שלו ברשתות, ועשה עליו את כל הבירור, כמובן. יעשה עליו את כל הבירורים, ויכול להיות שבאותו רגע אני פתאום אחשף לעוד עורכי דין שיציעו לי גם את השירות שלהם, עם הערך מוסף שלהם. חזי, זה היה נהדר, תודה רבה. בשמחה.